אז ה-embedding and calling Python עם אפס סיריאליזציה ואפסילון memory, זאת אומרת, יחסית כמות קטנה של זה. ואני מקווה שאני אצליח להעביר את עצמי. תרגישו חופשי לשאול שאלות, כמה שיותר. רק תנו לי לטובת רוחב הפס לכבות את המסכה, את ה... איך זה הולך פה? אוקיי, אני מוכר. סבבה, אז אני מיקי למי שלא מכיר. ואני רוצה לדבר קצת על embedding Python. אז הפייתון שאנחנו בדרך כלל מדברים עליו, הפייתון שאנחנו עובדים איתו, נקרא C Python, זה פייתון שכתוב ב-C. מסיבות היסטוריות, יש לנו עוד כל מיני סוגים של פייתונים. רם הראה רק עכשיו את ברייטון, שזה פייתון שמתקמפל לו ל-Web Assembly, אני מניח, ועובר לרוץ בדפדפן. יש לנו את ג'ייטון שכתוב בג'אווה, את... ברייטון זה לא Web Assembly, ברייטון זה ממש לקוד JS. אה, הוא ממש מתקפל את JS. כן, זה קצת כמו מי שמכיר פעם שהיה פייג'אמה, אז זה משהו דומה. חשבתי שהוא מתקפל ל-Web Assembly, אוקיי, אז טעות שלי. יש לנו את PyPy, שזה פייטון שכתוב בפייטון, שהם מגיעים לביצועים מאוד מאוד מהירים, אפילו הוא מעצי פייטון. יש את מיקרו פייתון, יש... ראיתי עכשיו את פיסטון, שזה משתמשים ב-LVM וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש לא מעט אימפלמנטציות של פייתון בעולם, אבל הפייתון, מה שאתם מורידים מפייתון.org, או אם אתם משתמשים באנקונדה, כל החברה האלה בעצם מורזים את C פייתון, שהוא כתוב ב-C. והקטע של ה-C הוא דווקא לא רע, זאת אומרת, יש בו הרבה מאוד יתרונות. פייתון... מגדירים אותה גם כמה שנקרא שפת דבק, blue language, והרעיון הוא שבגדול אנחנו יכולים לקחת כל מיני חתיכות קוד שכתובות בכל מיני דברים אחרים, או להריץ פרוססים, או ממש לקרוא לקוד ב-C או קוד ב-C++ אם אתם ממש רוצים לשלוט על הקצה, ועוד דברים אחרים. ורוב האנשים שמסתכלים על C Python בעצם מסתכלים על עובדה שאפשר לכתוב extensionים ב-C או בשפות אחרות לפייתון, ולהשתמש בזה. אבל פייתון מההתחלה נבנתה גם להיות מה שנקרא embeddable. כלומר, פייתון בסופו של דבר, כשאתם מסתכלים מה יש לכם על המחשב, אם תסתכלו על ה-executable של פייתון, הוא די קטן. ה-executable של פייתון לא עושה הרבה, מה שהוא עושה הוא מרים את ה-shared library של פייתון, שזה איפה שנמצא כל בעצם הפייתון אינטרפרטר, וקורא לו, מאתחיל אותו ונותן לו לרוץ. ופייתון, אם תסתכלו על דוקומנטציה, יש את המסמך הזה שיש פה למטה, של extending and embedding the Python interpreter, יש שם סקשן של איך עושים לזה embedding. כן, אז איך אני הגעתי לקטע בעצם של embedding, אז ככה ההיסטוריה די רחוקה. עבדתי פעם בחברה, שקראו לה צורן, לא קיימת יותר, והחברה הזאת ייצרה מכשירי DVD, ואני עבדתי בצוות הכלים, ואחד הדברים שירשתי זה סימולטור של אחד המעבדים, שהיה כתוב ב-C++. והייתי צריך להוסיף לו הרחבות, נוספו דברים בהארדוור וכן הלאה, ואני איש פייתון, אז אמרתי סבבה, אני הולך להתחיל להחליף חתיכות מהסימולטור בפייתון, ובעצם עדיין התוכנית הכללית הייתה אפליקציה של C++ שרצה, אבל הרבה חתיכות חדשות היו כתובות בפייתון, וגם לקחתי חתיכות ישנות והחלפתי אותן בפייתון, ובעצם עשיתי embedding לפייתון בתוך האפליקציה, זה עבד נפלא, ובסופו של דבר, בגלל שה-C++ היה כתוב כל כך טוב, אפליקציה עם הפייתון רצה הרבה יותר מהר. מקום שני שהסתכלתי בו זה פרויקט שעבדתי עליו, פעם אני חושב, שנקרא נוקליו. נוקליו הוא מה שנקרא סרברלס. כלומר, אתם יכולים, כמו אמזון למדה וגוגל קלאוד פונקשנס וכן הלאה. כלומר, אתם כותבים איזושהי פונקציה בשפה שהמערכת תומכת בה, JavaScript, Python, you name it, ומה שהמערכת עושה, היא מקבלת את האיבנטים, יושבת על כל מיני צ'אנלים של HTTP הנדלרים, על RabbitMQ, מה שלא יהיה, וברגע שמגיע איבנט, היא קוראת לפונקציה שלכם עם האיבנט הזה. ואני הייתי אחראי בעצם על להוסיף רנטיימים בניוקליו, זה פרויקט שעדיין חי וקיים,
זה קשור לאיגוואזי או שאני מבלבל? לא, אתה לא מבלבל, זה קשור לאיגוואזי. החברה שמאחוריו היא חברה שקוראים לאיגוואזי, הפרויקט עצמו הוא פרויקט קוד פתוח. ובהתחלה המימוש הראשון שלי של הרנטיים של פייתון היה להרים פרוסס של פייתון, שיאזינו לסוקט, וכל פעם שהגיע איבנט הייתי שולח לו בסוקט את האיבנט, ומקבל תשובה חזרה מהסוקט. אבל אמרנו, טוב, בואו ננסה לעשות את זה קצת יותר מהר, ויש איטרציה שנייה שבסופו של דבר לא יצא לדרך, שבה ניסינו אותו דבר, את אותו פטנט בעצם. לקחת את פייתון, לעשות בתוך הזיכרון, לעלות את השארד לייברי של פייתון ולקרוא לו עם איבנטים שם, אתם מרוויחים בעצם את כל הנושא של תעבורה על הרשת, וגם את הנושא של סיריאליזציה, אם אתם יכולים להימנע. אז שני פרויקטים שאני כבר לא עובד איתם, אבל אני עדיין יכול לחלוב אותם ולעשות מהם הדגמות ולדבר. אז בואו נרד לרביטול הזה, שהוא מה שנקרא האמבדינג של פייתון ואיך שזה נראה. בואו נתחיל לדבר שהוא יחסית פשוט. אז זה קוד C, שקוראים לו סימפל, ופה אנחנו בעצם עושים אמבדינג לפייתון, אנחנו עושים אינקלודינג לפייתון.h, זה ההדר של פייתון שמגדיר בעצם את כל הטיפוסים, את כל הפונקציות, את כל הדברים שאתם יכולים לעבוד איתו לפייתון.h, ומה שאני עושה, אני עושה אינישליזציה לפייתון, איזשהו תהליך שבו פייתון בעצם עולה למעלה, מחפש איפה הוא נמצא, מעלה את הספריות, קורא את site.py וכל הדברים המעניינים האלה, ואז אני בצורה הכי פשוטה אומר לפייתון, הנה תוכנית פייתון, תריץ לי אותה. כן, זה מאוד דומה לאם אנחנו נעשה פייתון מינוס C, print. כן, זה מאוד דומה לדבר הזה, בסופו של דבר. זאת אומרת, אני נותן תוכנית ואומר לפייתון, תריץ אותה, ובסופו של דבר אני עושה לפייתון finalize, אומר לו, תנקה אחריך בצורה יפה, ומסיים את הסיפור. כן, אז זה אחת הדוגמאות הכי מינימליות בעצם של אמבדינג של פייתון מתוך C. ואם אני בונה את זה, כשאני בונה את זה אני צריך להגיד לקומפיילר איפה נמצאים ההדרים של פייתון, שיודע לעשות include לפייתון.c, וגם אני צריך להגיד לו, תעשה לינק ללייברי שנקרא libpython 3.8, ובסופו של דבר נוצר לנו אקסקיוטיבול של 17K, אבל כשאנחנו מסתכלים עליו אנחנו רואים שהוא תלוי בכל מיני ספריות חיצוניות, כולל libpython ששם הוא מחליט פה בפייתון, ושנריץ אותו באופן לא מפתיע אנחנו נראה את הלואו דוט. אוקיי, אז זה הכיוון השני. הכיוון הזה הוא הכיוון של בעצם לקרוא לפייתון מתוך שפה אחרת, במקרה השפה הזאת היא C, אבל מה שאנחנו הולכים לעשות, ונסתכל על זה תכף, זה לעשות דברים שהם קצת שונים. אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים בעצם לקרוא לקוד שהוא קוד פייתוני. לא את זה, אני רוצה את זה. אוקיי, אז הקוד הפייתוני עושה מה שנקרא Outlier Detection. Outlier Detection זה בהינתן מידע, המון נקודות מידע, תמצא את נקודות המידע שהן שונות. יש לזה המון אלגוריתמים יחסית מאוד מתוחכמים במשין לרנינג, Novelty Detection, Outlier Detection וכן הלאה וכן הלאה. פה אני פשוט עושה משהו יחסית פשוט, אני לוקח את NumPy ומוצא כל מי שרחוק יותר משני שטיות תקן מהממוצע מבחינתי Outlier. ומחזיר את זה. אוקיי? אז יש לי קוד פייתוני, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה בעצם לקרוא לקוד הפייתוני. השפה שהולכת להיות ההוסט זה Go, ובגדול, כשאתם עושים תרגילים כאלה כמו שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, יש כמה הנחות שאנחנו צריכים לעשות. אני הולך לקחת מערך של פלוטים, כן? הדאטה הזה זה בסופו של דבר הולך להיות NumPy Array, וה-NumPy Array הזה עובד עם פלוטים שהם, בניגוד לפלוטים של פייתון, פלוטים של המכונה ממש, של 64 ביט, ו... סליחה, שי, יש אצלך עד, אני חושב.
כן, אז הנחת העבודה שלי בשביל להימנע מסיריאליזציה, שהייצוג בזיכרון שגו מייצג פלוטינג, והייצוג בזיכרון שפייטון, שנמפי מייצג פלוטינג, הוא אותו דבר. והדבר השני הוא שהמערכים של נמפי, הנמפי הרייז האלה, הם רציפים בזיכרון, ברכה להם. אוקיי, אז שנמפי מקצה מערך או מקצה מטריצה, בסופו של דבר הוא מקצה משהו רציף בזיכרון, איזשהו וקטור אחד גדול, ומה שנמפי זוכר, גם אם המטריצה היא לא וקטור שטוח, הוא זוכר בהתחלה את הממדים שלה. אתם יכולים לראות בהגדרות, יש מה שנקרא strides, שזה אומר לו בעצם מה הגודל של כל איבר וכמה, מה הגודל של כל מימד, ואז אם אתם רוצים ללכת לשורה 3, עמודה 7, הוא יודע לבד לעשות את החשבון ולקפוץ ישירות למקום בזיכרון שבו נמצא הערך הזה שקורה. כן, אז אלה שתי הנחות שאני מתחיל לעבוד איתן בשביל ללכת. אז איך קוראים הדברים? וזה הדגמה של מה שקורה בעצם מהכיוון של גו לכיוון פייתון, ואנחנו תכף נראה את זה גם בקוד. אז אני מתחיל באיזשהו משהו שנקרא דיטקט בגו, ואני בגדול לא הולך להראות את הקוד בגו, אלא אם כן תרצו, אני הולך להתמקד בשכבה אחת מלמטה, אבל אני הולך לקחת את המערך של גו, שבעולם של גו נקרא סלייס, ולהפוך אותו לפוינטר, למשהו ב-C, שזה בעצם מצביע למערך של דאבלים ב-C, שזה הפלוט 64. כן, אחרי זה, מה שאני הולך לעשות, אני הולך לקחת את הדאבלים האלה וליצור מהם array של נמפי. נמפי, יש לו יכולת להגיד לו, תשמע, ברמת ה-C, אני יכול להגיד לו, תשמע, הנה מקום בזיכרון, תעטוף אותו באובייקט שהוא בעצם נמפי array, שמסתכל על הזיכרון הזה. זאת אומרת, אני לא צריך להעתיק את הדבר הזה, ובסופו של דבר, אחרי זה אנחנו קוראים בעצם לפונקציה הזאת ב-C. כשאני חוזר חזרה, יש לי את הזיכרון של פייתון, ובו נמצא בעצם נמפי ארי חדש. כן, הפונקציה הזאת, ה-out0 הזה, זה בעצם הפונקציה הזאת, where יצרה נמפי ארי חדש. הנמפי ארי החדש הזה, גם כן יש לו מקום בזיכרון שהוא מקצה של floating, למען האמת של אינטיג'רים, זה האינדקסים שבהם נמצאים האוטליירים, ואני רוצה לקחת את הזיכרון הזה. במקרה הזה אני דווקא כן הולך להעתיק את הזיכרון הזה ב-C, ואנחנו תכף נדבר למה. ואחרי זה מה שאני עושה, אני בעצם מעתיק את הזיכרון הזה ב-C, ובעולם של גו הופך אותו, איך הגעתי חזרה לכאן? ובעולם של גו הופך אותו חזרה לסלייס של גו, למטריצה הזאת, לארי הזה שגו קורה. אוקיי, אז בואו נצלול קצת אל תוך הקוד ונראה מה קורה. אוקיי, אז הקובץ שאני משתמש בו, וכמו שלפייתון יש אפשרות לקרוא לקוד C, גם לגו יש אפשרות לקרוא לקוד C, אז זה הקוד שנמצא באמצע, שאני קורא לו הדבק, ונסתכל על כמה פונקציות בעצם שאנחנו משתמשים בה. אז הפונקציה הראשונה היא פונקציה שקוראים לה init python, ובה אני עושה שני דברים. אני עושה, אתם זוכרים את ה-python initialize, ה-python initialize זה זה ש קיבלתי אותו מ-python.h, אבל באותה מידה גם numpy צריך לעשות את ההתחול שלו. זאת אומרת, אם אתם מתחילים את numpy או משתמשים בו מרמת ה-C, אתם צריכים לקרוא לפונקציה הזאת. אז הקוד בסופו של דבר דואג לקרוא לפונקציה הזאת בהתחול שלו פעם אחת. אחרי זה אני לקחתי את האופציה שבעצם אתם תוכלו להגיד לי איזה פונקציה מאיזה מודול אתם רוצים להשתמש. זאת אומרת, אני לא תמיד אומר שזה הולך להיות הפונקציה מהמודול הזה, אז הגדרתי פונקציה ב-C שהיא המקבילה של from outliers import, קראתי לו detect, נכון? אז זה המקבילה של from outliers import detect. מה שאני עושה, אני עושה אמרה, ותמיד שאתם עובדים בעולם הזה של Python ו-C, אתם צריכים לזכור שהסטרינגים, וכל מי שעובד עם כל מיני שפות וסטרינגים יודע ששם כואב, אתם צריכים להפוך מסטרינג רגיל ש-C מכיר, שזה char pointer,
לפייתון, לסטרינג של פייתון. בשורה 15 אתם רואים שאני משתמש בפי אובג'קט פוינטר, ובגדול כל אובייקט של פייתון ברמת ה-C זה ככה מיוצג. פי אובג'קט פוינטר זה האובג'קט של פייתון, המקביל לאובג'קט של פייתון. אז אני הופך בעצם את המודול ניים מסטרינג של C לסטרינג של פייתון, ואז אני קורא לאחת מהפונקציות שהספרייה של פייתון מספקת, שזה אימפורט. אני עושה אימפורט למודול הזה. אם והדבר הבא שאני צריך לעשות זה מה שנקרא דקרף. בעולם של פייתון, פייתון עובד עם garbage collector, כלומר הוא בעצם עושה לבדו את האלוקציות ודי אלוקציות של זיכרון, וזה נכון שאתם עובדים ברמת הפייתון. כשאתם עובדים ברמת ה-C, אתם צריכים בעצם להיות אלה שאומרים לפייתון, הפסקתי להשתמש באובייקט מסוים, עכשיו אתה, אם אף אחד אחר לא מסתכל עליו, אז אתם יכולים לעשות את זה, והדבר הזה נקרא דקרף. כן, ודקרף זה decrement references, להוריד את מספר הרפרנסים, פייתון משתמש ב-reference counting garbage collector. אם הוא היה משתמש במרקט סוויפ, לדוגמה, לא הייתם צריכים לעשות את הסיפורים האלה. לפעמים. אז חשוב מאוד לדעת דקרף, ובדוקומנטציה של extending and embedding יש פרק שלם על נושא הזה של ownership וborrowing וכל מיני דברים כאלה, שמי שמתעסק באקסטנשנים של פייתון אכל עליהם הרבה קש. אז עכשיו יש לי את המודול, זאת אומרת עשיתי אימפורט, עכשיו יש לי את המודול, את המודול הזה, ועכשיו אני צריך לקחת את הפונקציה מתוך המודול, ובקטע הזה מה שאני עושה, אני עושה get utter string, כלומר אני עושה כמו לעשות פונקציה שווה ל-outliers.detect, אז אני קורא לפונקציה הזאת ומקבל בעצם את הפוינטר לפונקציה הזאת. זאת הפונקציה שאני יכול להשתמש בה עכשיו. זאת אומרת, עכשיו יש לי פוינטר לפונקציה, ומעכשיו אני יכול לקרוא בעצם לפונקציה הזאת. אין שאלות, זה אומר שאיבדתי אתכם, מה שברור לכם, מה שמאוחר לכם. זה פחות יותר ברור. אוקיי. אז השלב הבא הוא בעצם איך אנחנו קוראים לפונקציה הזאת. זאת אומרת, עכשיו יש לי קריאה לפונקציה, אז אני מקבל את האובייקט שזה מייצג את הפונקציה שאני צריך לקרוא לה, אני מקבל מערך של C של דאבלים, שזה מקביל לפלוט 64 של נאמפי, ואני מקבל את הגודל של המערך, כמה איברים יש במערך הזה, סך הכל. יש לי משהו שאני מחזיר result, זה קצת נוגע איך אני מחזיר בעצם יותר מערך אחד ב-C, אי אפשר, אז אני מחזיר struct שיש בו את כל השדות שאני okay, אז הדבר הראשון שאני עושה, אני בעצם לוקח את המערך הזה ומייצר numpy array. כן, אני עושה pi array from data, וזה אומר לנאמפי בעצם, תסתכל, לפני זה הייתי צריך להגיד לנאמפי מה הממדים של המידע הזה, אני אומר לו שזה וקטור שטוח, אני אומר לו שחד כזה, זה הממדים שלו, הטיפוס שלו זה נאמפי דאבל, והנה המקום בזיכרון להסתכל. ונוצר לי בעצם עכשיו נאמפי הרי, שמסתכל על אותו מקום ב-C בלי בעצם להעתיק זיכרון. בפייתון, בגדול, ברמה של C, אתם יודעים שקרתה איזשהו טעות, או שהיה בעולם של פייתון זה אקספשן, אם איזושהי פונקציה מחזירה לכם נעל. כשהפונקציה מחזירה נעל, זה אומר שהיא לא הצליחה, ובגדול, במנגנון של פייתון, יש פה איזשהו אקספשן הנדלינג עכשיו שצריך לטפל. אוקיי, אז עכשיו בעצם ייצרתי את הנאמפי הרי, אז יש לי את הנאמפי הרי, ועכשיו אני צריך לקרוא לפונקציה הזאת עם הנאמפי הרי. אז אני מייצר טאפל חדש בגודל של אחד, ואומר שבמקום הראשון בטאפל הזה יש את הארי החדש שיצרתי, ועכשיו אני עושה מה שנקרא pi object call object, שזה בעצם כמו לעשות detect עם הארי של. אוקיי, זה האובייקט זה detect, זה הפונקציון object, ו
אני קורא לו עם הפרמטרים שמועברים בתור טאפל, שזה טאפל של אחד, שזה הרשת. ושוב, באותה מידה, אם הייתה שקיעה, היה נעל, ואז אני אומר בדרך חזרה שהייתה שגיאה. אוקיי, ועכשיו... זה לראות קוד שמשנה טופל, כאילו אני אף פעם מסתכל לסי, זה מדהים. כן, אז... פייטאפל סט אייטם, כן, זה לא משהו שיש לכם גישה אליו מפייטון, כי פייטון, הטאפל הוא אימיוטבל, כן, אבל ברמת ה-C אתם יכולים להשתולל. ועכשיו מבחינת הריזולט, אני מחזיר את האובייקט עצמו, של מה שקיבלנו, אני מחזיר כמה אלמנטים יש בארי הזה, שאני יודע לעשות, ואני משתמש ב... אני משתמש בפונקציה של NumPy שאומר לי, תראה לי בבקשה את המקום בזיכרון איפה שנמצאים הערכים שלך. אוקיי, אז עכשיו, מה שיש לי עכשיו בדרך חזרה זה איזשהו אובייקט, יש בו את האובייקט פייתון, יש בו את הגודל של כמה ערכים, ויש בו את המקום בזיכרון מבחינת הערכים. שזה מה שחוזר חזרה לפנימה. זאת היא פונקציה ש... שתי פונקציות שאני נעזר בהן, אחת שמחזירה לי מה הייתה השגיאה בפייתון, זאת אומרת, שאתם עובדים ברמת ה-C אין אקספשן, כן? ל-C עצמו אין אקספשן. C++ כבר יש לכם, אבל ברמת ה-C ופייתון כתוב ב-C, אין לכם אקספשן. אם אתם רוצים לבדוק שגיאה, אתם יכולים להשתמש ב-PyAir או CURD, שמחזיר לכם בעצם האם הייתה שגיאה, ואם כן, אני הופך את ה... שגיאה הזאת, זה, כן, זה כמו לעשות STR של R, אותו דבר, ואז אני ממיר את זה ליוניקוד, למשהו ש-C יכול להבין, ולא לשכוח לעשות decrement לרפרנס קאונטר של האובייקט שהרגע יצרנו, ולהחזיר. כן, ועוד דבר שהוא סתם איזשהו implementation detail, הייתי צריך בעצם לקחת ולהחזיר את ה... שעשות דקרף מתוך גו, בגו אני לא יכול לקרוא למקרו של C, אני יכול לקרוא אחורה רק לפונקציות, ופאי דקרף עצמו הוא מקרו, אז פשוט עשיתי פונקציה שוטפת את המקרו הזה, שיהיה לי גישה אליה. ולמען האמת קצת שיקרתי, כי מה ש... אני בכל זאת רוצה להראות לכם נקודה אחת, בעולם של גו, כמה דברים מעניינים. אוקיי, אז קיבלתי חזרה את הפונקציה, זאת אומרת, זו הקריאה שלי ל-C, קראתי לה עם הפונקציה, עם ה-array, ועם כמה המידע שצריך. אחד הדברים המעניינים, אני צריך להגיד לגו שהמידע, הסלייס הזה של גו, חייב להיות זמין עד לכאן. לגו יש garbage collector משלו, ויכולים להיות מקרי קצה שהגארבג' קולקטור של גו יחליט שהוא יכול לפנות את המידע הזה, למרות שאני אי שם עמוק בתוך ה-C, כן משתמש במידע הזה. אז הגארבג' קולקטור של גו נותן לכם פונקציה שאומרת, אני חייב שהמידע הזה יהיה חי עד לכאן. אחרת דברים לא יקרו. ומה שאני עושה, אני בעצם הופך את הארי של האינדסס למשהו של גו, ועושה דקרף של פייתון. זאת אומרת, וזה, בשביל זה דיברתי על אפסילון ממורי. זאת אומרת, אני כן מעתיק, אבל אני מעתיק את האינדקסים שחזרו, בהתחשב בעובדה שההנחה היא שיחסית למידע מספר האוטליירים הוא קטן, ואני מעתיק רק את האינדקסים של האוטליירים, אין לי הרבה הקצאה של זיכרון. עכשיו, למה החלטתי לעשות את זה ככה? הייתי בגדול יכול... גם להגיד, אני מסתכל ישירות על הזיכרון של פייתון מתוך גו, ועובד איתו. אבל אז, האונרשיפ נהיה הרבה הרבה יותר עמום, לא היה לי ברור לגמרי מתי אני מפסיק בעולם של גו, להסתכל על המידע הזה שהגיע מפייתון, ומתי אני בעצם קורא לפונקציה הזאת, להגיד לפייתון, תשמע, די, סיימתי עם האובייקט הזה. לגו יש משהו שנקרא set finalizer, שאתם אומרים לו שהגארבג' קולקטור,
אוכל משהו של... הגארבג' קולקטור מפנה משהו מהזיכרון, תקרא לפונקציה הזאת לפני שהוא מפנה אותה. כן, גם בעולם של פייתון יש לנו מקביל כזה שנקרא? דל. נכון, דנדר דל. דנדר דל זה אותו דבר, זה גם כן פיינלייזר. פיינלייזרים זה טיפוסים מאוד מוזרים. מתי הם נקראים, אין לכם שליטה עליהם. הם יכולים לקרוא, יכולים לגרום לדברים כמו מה שנקרא resurrection, תחיית המתים, זאת אומרת, משהו שהגארבג' קולקטור כבר סימן לתור משהו שהוא הולך לנקות אותו, בגלל שהפיינלייזר קרה, והוא נגע בו, הדברים יכולים לחזור לחיים. ההמלצה החמה היא, אם אתם יכולים להימנע מהם, פשוט תימנע מהם. אז ההחלטה שאני לקחתי בקוד הזה, זה פשוט להגיד, סבבה, אני מבין, מבחינתי, לטובת השפיות של הקוד, ולטובת הפשטות שלו, אני מעדיף כן פה לעשות העתקה של זיכרון, ולא לשמור את הזיכרון שמגיע מפייתון בלי עד כמה שאני יכול, ואחרי זה לפנות אותו. הבאגים שם הם הרבה יותר מעניינים ממה שקורה. אז בעצם עשיתי אמבדינג לקוד של פייתון, אני קורא, אני מעביר את כל הזיכרון מגו כמו שהוא בלי בעצם להעתיק אותו, ופייתון יכול להשתמש בו, ודרך חזרה אני כן עושה העתקה בגלל כל המשחקים האלה עם הגארבג' קולקטור. אני יכול להגיד לכם שפיתחתי את הקוד הזה, ברגע שקורית איזושהי שגיאה, ואתם מקבלים טרייסבקים משלוש שפות שונות על המסך, תוך כדי פיתוח, זה סיפור לא נורמלי. זה באמת חיים, ואותו דבר גם בקטע הזה, אתם זוכרים, יש לי את הטיפוס הזה של הפונקציה. הרי עשיתי כאילו אימפורט מפייתון, וקיבלתי עכשיו אובייקט שהוא הפונקציה של פייתון, הפונקציה הדיטקט במקרה שלנו שנמצאת בקובץ הזה. גם אותה אני צריך להוריד את הרפרנס קאונטים ברגע שסיימתי איתה. וגם פה החלטתי שבעצם אני הולך ממש לעשות מתודה שנקראת close לאובייקט הזה שנקרא outliers בעולם של גו, שבאופן מפורש מישהו יגיד לי, תשמע, אני סיימתי עם האובייקט הזה, בבקשה תעשה דקרף לפונקציה, ולא שוב להשתמש בסט פיינלייזר או כל מיני דברים אחרים. בהתחלה דרך אגב אני כן השתמשתי בסט פיינלייזר, אבל אחרי התייעצות עם כמה אנשים שמבינים בנושאים האלה, יש בסלק של גו צ'אנל אחד שקוראים לו Dark Arts, וכשמו כן הוא, ויש שם חבר'ה שמבינים בהחלט טוב מאוד את כל הדברים האלה, והחלטתי להפוך את זה לסיפור הזה. Okay, בגו יש משהו שהוא מקביל ל-with statement של פייתון, כלומר, אתם יכולים לעשות with outliers ולעשות את הדברים, ואז בסופו של דבר, הקלוז הזה יקרה ברגע שסיימתם להשתמש. נקרא דפר, אבל... אולי יום אחד ילמדו גם לעשות try accepts. בגו לא, זה לא יגיע. לא יהיה, על גופייתם, כמו שאני אומר. אם דיברנו על זה שבפייתון יש יותר מדי פיצ'רים, החבר'ה של גו עומדים על הרגליים האחוריות ו... וזה בשכל, אקספשנים זה בעיה כל כך גדולה ש... כן, אקספשנים, בגו יש משהו שמקביל שנקרא פאניק, אבל כשמו כן... לא, זה לא בדיוק, גם בראסט לא עושים את זה, וב-C++, best practices זה לא להשתמש באקספשן, הם מאוד יקרים, יש להם מחיר שם. אוקיי, כל עוד הם בסדר עם זה שחצי מהמסך נלקח על ידי האיף תוצאה שווה ניל אז. כן, אבל... אם אני יכול להעיר עוד איזה הערה קטנה, שקודם כל חלק קטן מהקוד פה זה בגלל שזה שתי שפות שיש להן כל אחת GC משלהן. נכון, לגמרי. זה מסבך את העסק. אם אתם יודעים עם C++ או Rust, העניין יותר פשוט, וב-C++ יש לכם בוסט, יש בוסט פייתון שנורא מפשט את העסק, וב-Rust יש פיירו 3 שמאוד מקל על האמבדינג, זה ממש קשה להבדיל בין קוד של Rust לפייתון. אז זה לא תמיד חייב להיות כל כך מורכב, כי... כן, בפייקון האחרון היה מישהו שעשה הרצאה בדיוק על השימוש הזה של ראסט ו... של פייר 3, כן. כן. אז אם זה, אם השפה שממנה קוראים לה לא עושה GC, זה מפשט נורא את העניין. כן. נכון, אבל... הייתי כאילו לפחות מוסיף איזה סינטקטיק שוגר, במקום ה-if-air שווה נו להפוך את זה לקצר יותר, כאילו משהו ש...
זה, בוא, את הדיונים לגבי אפשר להשאיר בצד אחרי זה. אני יכול להגיד לך ש... אתה יודע, כמו לבירה, גם לזה מתרגלים, ואני מוצא שהקוד הזה, שהוא בלי אקספשנים, הוא יותר רובסטי, שאני כותב אותו, אבל זה כבר קטע של גו, אני פחות רוצה להיכנס לגו, אני רוצה יותר לדבר על האמבדינג של פייתון ב... כי בגדול הייתי יכול לעשות אותו דבר מג'אווה או מג'אווה סקריפט נוג'ס או מ-C-Sharp או מכל שפה אחרת. הרעיון הוא אותו רעיון בסופו של דבר. אני חושב שהקטע של הקוד הזה ב-C היה פחות או יותר דומה בסיפורים האלה לעשות את זה. עוד כמה דברים ככה שיכולים להיות מעניינים שמסתכלים עליהם. אחד, חברנו הגיל, ופה הסיפור הוא ממש ממש מעניין. כי בגדול, בגו יש לנו מה שנקרא גו רוטינס, שזה, והם יכולים למדוד להם בין כל מיני פרדים. בעולם של פייתון, לקרוא לאינטרפטר של פייתון כל פעם מפרד אחר, זה מתכון למוקשי רגל ידועים. וזה משהו שלא ממומש פה, אבל הדברים האלה שאם אתם עובדים בפרדים בשפות אחרות, אתם צריכים להיות מתוזמנים שבגדול האינטרפטר של פייתון והקוד שקורא לו צריכים לשבת על אותו פרד, אחרת באמת דברים מאוד מעניינים יכולים לקרות שם. הדבר הזה לא ממומש פה בקוד, יש כל מיני שיטות לעשות את זה, וזה די תלוי בשפה שהיא ה-host language. אם אתם עובדים בגו או בג'אווה, כל אחת יש לה את הפטנט שלה לעשות את זה. הדבר השני שהוא תמיד נכון, כן, שגיאות, כן, אז אני בסך הכל לוקח את האקספשן האחרון מפייתון, הופך אותו לסטרינג ומעביר אותו, האם אנחנו רוצים גם את כל הסטאק טרייס, האם אנחנו רוצים דברים אחרים, לא יודע להגיד לכם, לא נכנסתי לזה, אבל אני מניח שגם שם אנחנו רוצים. הדבר האחרון שהוא תמיד כזה נעלם זה הקטע של memory leaks. האם יש לי זליגות זיכרון שאני מפספס שם איזשהו דקרף באיזשהו מקום? אני עשיתי לזה קצת סטרסינג והסתכלתי על הזיכרון של הפרוסס והוא לא עלה. הוא נשאר, כאילו יש לו את הפיק הראשוני שהוא עולה, שאתה טוען את פייתון וכן הלאה, אבל אחרי זה אני לא ראיתי שם כזה משהו שעולה ימינה ולמעלה, אז נראה לי שאני בסדר, אבל אף פעם לא יודעים, כן? זו שאלה מעניין, גם תמיד הזליגות זיכרון בדרך כלל מתחילים לגלות אותם שיש איזה שגיאות שלא עולים עליהם בטסטים, ואז קורה אקספשן, ובקוד שלכם ב-C שכחתם אחרי אקספשן לעשות איזה דקרף למשהו, עוד לא עשיתי. הדבר הזה הוא לא פרויקט רציני, כן? הוא נכתב בתור חלק מבלוג פוסט, מבוסס על הדברים. זהו, אם זה מעניין אתכם, פייתון, גם ה-Extending and Embedding, זה אחלה תיעוד, באמת, החבר'ה שעשו פה את העבודה של התיעוד של פייתון, עשו פה עבודה מאוד מאוד יפה, מדברים איתכם על simple example וכן הלאה, יש פה באמת חלק גדול על memory allocations וכן הלאה, אתם רואים finalizations וכן הלאה, ומעבר לזה, לפייתון יש CAPI מאוד נרחב, זאת אומרת, כל מה שאתם רוצים לעבוד עם אקספשנים ועם אובייקטים וכן הלאה ואיניסיליזציה, ואז האם אתם רוצים לקרוא לליסטים, אז יש לכם משהו שמייצר ליסט ומשהו שלוקח את האיבר הראשון מליסט ומשהו שבודק את האורך של ליסט וכל כל הדברים האלה מאוד נחמדים. תזכרו שבסופו של דבר, הרבה מאוד מהדברים שאתם רגילים בפייתון לעשות, הם הדבר הזה, כן? כאילו אתם מוצאים אטריביוט, שהוא הפונקציה שאתם רוצים לקרוא לה, ואז עושים כל אובג'קט שזה לקרוא לה. זאת אומרת, אז לא כל המתודות או כל הממברים נחשפים החוצה, אתם פשוט לוקחים את האטריביוט ועושים לזה, שזה בגדול מה שפייתון עושה שאתם כותבים קוד פייתון, כן? אין הבדל. אני מוצא שהתרגיל הזה גם מאוד עוזר להבין את איך פייתון עובד בפנים, ולהבין את הרנטיים ולהבין את השיקולים, ולראות מה נעשה פה, ואני חושב שה-API בסופו של דבר הוא די נקי, די יפה. עשו עליו הרבה עבודה שהוא יהיה embeddable כמו שצריך.
היה להם פעם איזה רינאים אחד ענקי, והפכו מלא פונקציות למה שנקרא בעולם של C סטטיות, בשביל שיוכלו לעשות את האמבדינג, והסיפור הזה אומן. וזהו בגדול. שאלות. אם אין שאלות, אז הבלוג שאני מסביר את כל הסיפור הזה, שהוא מיועד יותר לקהל של גו, אבל בהחלט משתמש, נמצא בלינק הזה. והבחור הזה שאני שכחתי מה השם שלו, עשה פולו-אפ בלוג פוסט על הסיפור הזה, שהוא באמת משתמש דרך אגב שם בספרייה של גו, שהיא כמו, איך קוראים לה הזאת של רס, טפאיו 3, שהיא פחות או יותר מנסה את המקבילה שלה. יש שתיים, פאיו 3 בסי פייתון. אוקיי. אז הוא משתמש בספרייה הזאת, והוא הרבה יותר טוב ב-SEO ממני, אז הבלוג פוסט שלו, אתם תמצאו אותו הרבה יותר, אם אתם מחפשים Embedding Python in Go, אבל לזכותו הוא נתן לי המון קרדיט שם בבלוג פוסט, אין לי שום מילה רעה להגיד לבחור הזה, הוא באמת עשה את זה כמו שצריך, אז בסדר. זהו, דרך אגב, מבחינת פרפורמנס, לעומת מימוש דומה של אותו סיפור רק עם gRPC, כלומר שרת של פייתון שממש את אותו הפונקציה פחות או יותר של דיטק, וקליינט של גו שקורא ב-gRPC לפייתון, ההבדל במהירות הוא משהו כמו פי 40, פלוס מינוס. זאת אומרת, הקוד הזה, אם אתם הולכים למקומות האלה, זה בהחלט כי יש לכם דרישות פרפורמנס שהן מאוד מאוד טייט לעשות את זה. זה בעיקר השיקול העיקרי. אחרת באמת, אם אין לכם דרישות פרפורמנס מאוד רציניות, gRPC או RPC framework אחר, שהוא עובד בין שפות, הוא פתרון שהוא יותר שפוי, גם מבחינת ההבנה של מה שקורה בקוד, גם מבחינת היכולת שלכם לעשות horizontal scaling ודברים אחרים. אבל אתם משלמים בסריאליזציה בכל כיוון, ותעבורה על הרשת, ככה שאתם כן משלמים פרפורמנס. תודה רבה, מיקי. ותודה לכמי שקראת אותי. מיקי, ניסית להשוות את זה לשארד ממורי בין שני השפות? זה ממש שארד ממורי. כי אני משתמש בזיכרון של גו כמו שהוא עד רמת הפייתון. לא, אני מתכוון שני פרוססים שונים עם שארד ממורי. לא השוויתי את זה. בשארד ממורי בגדול אתה צריך סיריאליזציה גם. אז זה מאוד תלוי בפורמט סיריאליזציה שאתה בוחר. בשביל לעשות את ה... נניח אתה עובד ברו, ההנחה, כי אתה מניח את הגדלים של הפלוטים וכל דברים. אני לא יודע, אני גו, הסלייסים של גו לא יודעים לעבוד נייטיב עם שארד ממורי, עם עובדות באין ממורי של גו, זאת אומרת, אני צריך לעשות את ההעתקה בכל מקרה. אז השאלה אם אני עושה העתקה רק כמו שהיא, והעתקה מצד שני, לא ניסיתי להשוות את זה. לא, ולעשות, הקטע בשארד ממורי, הטריקי הוא בדרך כלל להודיע לפייתון שיש מידע חדש שם בזיכרון, ולקבל חזרה מפייתון שיש מידע חדש בזיכרון עם מה שאני רוצה, ואחרי זה נקות את השארד ממורי הזה. אתה די ממש garbage collector באיזשהו שלב.